אז... קפה קה! איך נראיתי? חתיך צ'ק. מה אתה אומר? יאללה, בוא לים. מה להחליף? לשני, נמרא לך. לשני? נמרא לך. אני רציתי לקחת את זה. כמה זה? אושי 2. אצלי 750. אצלי כבר פחות. וואלה. איזה גל. טיצקי. יש לך קרם? יש לי קרם. אתה רוצה שם, יש שם רע. מה? רע? מה אתה אומר? מה? מה אתה אומר? הנה, יש לי מערה. Sun Sessions. נהדר. זה, הגלשנים שם עוברים למערה. אני צריך לך בולבול. סתם לך בולבול. אני אעשה לך ככה. צריך לי בולבולים על פנינו. לא רואים אנחנו מתכנירים מהצד. רגע, השיער שלך מפריע. לך די! ככה אני אחזיק. היי! היי! עמוד! אני אולי יורד. איך אני נראית? סבבה, לא? אין לך רק פה. יאללה, למים. בא לך פה? כי אני אגיד לך, אולי אני אלך לשם. מה אתה אומר? איפה הזרם? עכשיו נראה. חי צ'וק צ'וק. נעלה לשם, אם הזרם לשם ייקח אותנו לשם, אם לא אז נחתום. חכה, תנוע. לא גלשנו ככה אף פעם. היה? לא הייתי איתך כבר פעם שנתיים, שלוש. לא, מה, היינו בנהריה, אבל... חלק בוא טיפה שמאלה כי הפיק קצת שמאלה נראה לי. הופ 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 כמעט קטן! מה, נשאר נחכה פה לגל? יאללה. היי, תראה את הקייטר הזה שם. מה? תראה את הקייטר הזה. יאו, אחלה גל. ביחד, ביחד! כן, כן.
עכשיו, עכשיו, נתחיל לחסות. קדימה. לא. קעקע. למה? האומנה. עוד יבואו ימים בשיחה ובחסד? ותלכי בשדה? למה שם נגל לנסות? מה שם בלי? כלום. נגמר! מה זה ריז לפני הגלבה? Барри. Антихте. Отдыхай! Лап, кафот. Калим хазайку. Барри! להתחלל? רגע, רגע, בוא, בוא! אתה רוצה את הגשון הזה? גם, עושים את הבא. יאללה, בוא. מה? נכנס לי מים לאף. ברי! אחלה ים, עכשיו גלים זה מוזרים. אבל וואלה, גודביי! A few moments later. נפלו לי המכנסיים ברוב העוצמה. באמת. מה, אתה אומר, אם הם לוחים את זה, הם יתעלו על הליטה. כן, כן. אתה גם בטייט. ממש כמו... כמו כביסה. יואו! באותו מטר רבוע. אותו קוסינוס. ברי, מה זה קוסינוס? ברי, מה זה קוסינוס? אמא שלי, אמא שלך בעצם. אה? אמא שלך קוסינוס? מאוד. מה קורה פה? לא כיף לתפוס ככה. צריך שיהיה נקי. בוא נחכה פה. הנה ברי, זה. יאה! יא מלך! נשאר פה! או ברי! קלטה!
לשכוח גם לנקות קצת כשאנחנו גולשים. תעבור את הגלים האלה ווחד משימה קרייזי. יאללה בואי נתפוס משהו עכשיו. עכשיו לקוסטה ריקה, כשאנחנו רטובים. יאללה, בואו. יאללה, בואו, בואו. קאט, קאט, קוסטה ריקה. שלוש, ארבע, ו... אה? הלך לטייר? לקוסטה ריקה. ברגל. איך ברגל? עם רגל אחת. עם הספירים, שלושה כאלה, טין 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 טין. אנחנו יושבים פה מחכים לגל. אם אין פה גל, אנחנו יורדים קצת יותר למטה, ואז יוצאים. הרסו? תמיד. לתמיד, להיום. בוא נצא שהוא לא אוכל מים. הכל טוב, הכל טוב. הכל טוב, בוא. זה הכל מצולם.